אמרת לי לנטפח את כולם. לא, אמרתי לך תשאיר לי 2 כדי לקשור. לא אמרת לי. אמרתי לך. אני נתתי לך בלון עכשיו ריק, למה קשרת אותו? למה ניפחת אותו ולא קשרת? זה הכי מזל טוב שכאילו. שתיקח מונית הביתה, מה? עזוב, חכה רגע. טוב, קיצור, מה אנחנו עושים עם כל הדבר הזה? פוצצים לך. מפגע, ביטחון נתב"ג יבוא אלינו עכשיו, עצורים בחדר, אני לא יודע. בוא נשתמש בשקית. היו צריכים להדביק את זה לזה בכלל, איכשהו. בגלל שלא הבאת מסקנטייפ. רגע, בוא, חייבים למצוא פתרון. טוב, בסוף הסתדרנו. נראה לי? שנייה, איפה הפרסמת? לא יודע. אין במקום המזוג עין. בני, לאן אתה הולך? בני! מה אתה רוצה? למה לא באת מכנסיים קצרות? טוב, מה אני עושה? אתה רוצה להראות את השלט? טוב, תביא. לא, תראה את השלט. לא, תראה אתה. אתה הבעל. לא, אתה. לא, אתה. לא, אתה. סליחה, אתה רוצה להיות השושבין שלנו או לא? הפוך. לך אחורה. עשית זום? כן. יופי. זה הכל מאהבה, אבל... שיט. הבנתי. ראית את המצלמה? כן, עכשיו הפעלתי. בטוח? כן, כן, לך אחורה. אולי אתה... רגע, אני צריך לעשות... הצעת הניסויים. בוא. לא, אתה יודע, היא נורא קרובה. מה? המצלמה. אני יודע, זה טוב. בסדר. זה את הבת שלך? לא. וזה אתה מקדש אותה? והרי את מקודשת לי בזה זה, מגן הילדים, מגן דורה. שלא תגיד, יש מזל טוב? כן, שלא תגיד שיש רק אנחנו יורדים עליה. וגם יש לי את זה. תראה את הפצמות של הבלון. זה בלון ממין נקבה, יש לו פצמות. צילמת את זה? אז הרבה, יש הרבה אנשים עכשיו. לא צריך. טוב, אתה צריך למתוח את זה, תביא. רגע, אבל איפה? פה אנחנו עומדים. לא פה. בוא לשם. בוא. אני לא רואה את הטיסה שלו בכלל. רגע, מה עשית עם זה? רגע. מה העניינים? בוא'נה, היא כוסית. מה, כבר מפשיטים אותך? רק מרחוק. אוקיי, סבבה. צמסי שאת מתקרבת. צמסי, תגידי שאת מתקרבת, שאני אבוא יותר קרוב. יאללה, ביי. מה? עוברת בידוק דרכונים. אשתך לעתיד. והדיוטי פרי, רגע, הדיוטי פרי זה לפני או אחרי? אין לי מושג. הזמנת משהו מהדיוטי פרי? לא, אבל אם היא רוצה שאני... היא לא צריכה, זה רק בהשמרות, כאילו ללכת לקחת ולצאת, זה לא... אבל יש עוד אנשים שם, אתה יודע, כל עיסוקם בישראל. בסדר, אבל היא לא צריכה להיכנס ולקנות, היא לא נכנסת לקנות, היא נכנסת בשמירת ציוד. תכלס, כדי לקצר תהליכים צריך את הביקורת דרכונים ואת הצ'קין של הדיוטי פרי ביחד. ואחר כך יש לה גם את המזוודות. קיצר, בוא נלך לשן סיגריה. סליחה, מאיפה יצאת? איפה חזרת? מהמסעדה? בדרך, תומר. תודה. מה, יום לים. אתה בא מחר עם בגד ים? אנחנו הולכים לבר עם ברוכה. אבל זה כן או לא?
אתה שם לב שאתה מקליט עדיין. נכון. רגע, השעה כבר 5:30. אמסטרדם נחת בנגיד 5. למה 5? 4 דקות ל-5. נכון. כמה זמן אנחנו מחכים לה? יותר מדי זמן? גם ככה נראה אותה מחר. יומיים רצוף, יותר מדי. ככה זה טוב, היא לא רואה אותי. תראה אותך. אז נדעת שאתה פה. כן, אבל תחפש אותי והיא תמצא שלט. אתה מוכן עם השלט? מה? יש מה? אני יוצאת. אם היא עברה את הנשק, עדיין בעיה. אני לא יודע. לא יודע. זה לא רואה שום דבר. אני... כן, קולט עכשיו. הנה, היא מאחורי הגמד. היא לא מתייחסת. היא לא מתייחסת אלינו. איפה היא? קח את זה, שים לה. כן. כן. מזל טוב. רגע, מזל טוב. מה שלי? יצא בטוב, היא הייתה בראש טוב. מה לעשות, הקלבצה שלך, תחזיקי את זה. לא, את זה. לא, את זה. מה זה? אינטרנט פרייס? www.chip. רגע, לך אחורה. אני לא יודע, שתספיתי לך אחורה, מה זה? נתתי לך אחורה. מה, קניתי את זה? אתם משקיענים. נקבה. זה בלון ממין נקבה. וזה הזכר והם התרבו. וואי, אתם חייבים. אין שירות. עוד לא חזרתי מאמסטרדם, באיזה שמחה. תגידי, כמה שהתשובה תהיי, הצוות שלי מנצח? נשמה. הצוות שלי מנצח? אני מתחרה. לא רוצה זוכה. בואו נעשה הדגמה של שיזוף. אוי, זה היה מקליט, זה הקליט. כמובן. כרגיל. יש לך 60 דקות של סרט? אתה מעלה את הסרטון? איזה מעלה את הסרטון? איזה התחלה מעניינת. אז מה, איך היה? הגעתם אליי? טוב, מתק, הגעת לארץ. נכון. הגעתי אליכם. למה אנחנו אלייך? זה חום פה ירון. כבר הזמן, היא במצב כבר. טוב, אני חוזרת לשדה אם לא אכפת לכם. להתראות. ביי. ביי. בסדר, הנעליים שלך איתי. שלום, הילליקה. מה עוד שווה אצלי? מה עוד שווה אצלי? נעליים ו... הכל זה דברים של בנות, כאילו, מה אנחנו יכולים לעשות עם זה? לא יודע, אתה תביא לצרפתיה שלך. אני לא יודעת על הצרפתיה. איזה צרפו? כמה צרפתים היו בברצלונה, חבל שלא הייתי. הבנתי אותך. הפלישה הצרפתית. נורמנדי. טוב. איפה אתה? רוח רוח מנגנת מנגינה של אור